כתוב במדרש שמשה רבנו נפטר מן העולם. מדרש בתנחומה אומר, היה מוטע על כנפי השכינה, והקדוש ברוך הוא היה מספידו. הקדוש ברוך הוא בוכה. מה היה בוכה? מי יקום לי מרעים? מי יתעצב לי פה על הבן? מי יגן על הרעים? מי יעמוד לימין הפועלי אבן? מי יגן על הרשעים? הכתוב במדרש. לא מי ילמד תורה, לא מי יפתח ישיבות, לא מי יזון אלמנות, לא מי יפרנס יתומים. לזה יש מחליפים, אמר הקדוש ברוך הוא. ישוע בן נון. אבל מי יקום לי מרעים? מי יתעצב לי פה על אבן? לשון המדרש הוא כזה. כיוון שהשלים משה עצמו למיטה, פתח הקדוש ברוך הוא ואמר, מי יקום לי מרעים? מי יעמוד ישראל בשעת כעסי עליהם? יבוא בן אדם יכעיס אותי, מי יעמוד איתו? מי יתייצב לי פה על יעבן? מי יבקש עליהם מחמים כשחוטים לפניו? אז הוא אומר, זה אין לי. זה אין לי. אנשים יראו בן אדם חוטא, יגידו, רשע, מגיע לו זה, מגיע לו שבת, מגיע לו למות, גיהנום. מי יקום ויגיד, המסכן השם, איפה הוא למד בגימנסיה, מה אתה רוצה ממנו? מה אתה רוצה ממנו, השם? מה אתה רוצה ממנו? איפה הוא למד? בית ברל הוא למד, בית ברל, מה לימדו אותו שם? שאדם בא מהקוף, מה אתה רוצה? אתה השם, ריבונו של עולם. אתה הבאת להם את בית הספר הזה, מה אתה רוצה? זה אין לי, אומר השם. זה אין לי. אז זה בכה הקדוש ברוך הוא. לא מי יקום לי נגד הרעים. מי יצא לי נגד הפועלי אבן. מי יקום לי עם הפועלים. מי עם אלה שהתפרדו כל פועלי אבן, כתוב. אבל כן, שיהיה מישהו שיגן עליהם. שיהיה מישהו שיליץ תום עליהם. ולכן אומר רבנו הקדוש מברסלב, כי משה רבנו יכל למצוא נקודה טובה אפילו בפחות שבפחותים ובגרוע שבגרועים. היית מלא להיות הכי גרוע בעם ישראל. מה אוכל תעריף, חליל שבת, חיים גויות. גם בו משה רבנו היה מוצא נקודה טובה. גם בו היה מוצא בו נקודה טובה. יש בו טוב קצת. תסתכל על הטוב שלו, תסתכל על הרע שלו. ועל ידי זה היה יכול להתפלל עליו. אפילו שפגמו כל התורה כולה. להתפלל על מי שפוגם בכל התורה. מה זה כל התורה? משקף זכור, משקף בהמה. פגע בכל התורה כולה. משה רבנו יכול להתפלל עליו. רבי נתן אומר, רבי נחמן לימד אותי שאפילו מי שעבר 800 פעמים על כל התורה כולה, למד עליו זכות. 800 פעמים כל התורה, כיפור, סוכות, פסח, אחל חמץ. 800 פעמים עבר על כל התורה. גם עליו לימד אותי רבי נחמן למד זכות. זה מה שרוצה השם. שאין הקדוש ברוך הוא חפץ לחייב אף בריאה. אני לא רוצה שאף אחד יהיה חייב אצלי. לא רוצה אף אחד שיהיה חייב. אני רוצה סנגורים, אומר השם. אני רוצה סנגורים. קל וחומר, בן אדם גנב אותך, רימה אותך, עשק אותך, ביזה אותך. לא את התורה הקדושה, אותך. אני יותר טוב מהתורה. אשר אומר, עבר על כל התורה, תלמד עליו זכות. אז עבר עליי, לא יודע זכות. קל וחומר. ואומר רבנו הקדוש מברסלב. ועל כן אמר לו משה לקדוש ברוך הוא, למה יחרי הפך? מה אתה כועס עליהם? מה זה מה אני כועס עליהם? עוקדים לעגל, מה זה? לקחו פרה, משתחווים לפרה, מה אתה רוצה? ואתה אשם. כסף וזהב הרבית עליהם, מה יעשו איתו? מה אומרת, משל, למה הדבר דומה לאדבא שלקח את בנו, נתן לו כיס של זינרים, והעמיד אותו בקופה של פרוצות. מה יעשה בן ולא יחטא? מה אתה רוצה, השם? אתה גרמת להם, מה אתה? במדרש כתוב שאמר לו הקדוש ברוך הוא למשה, למה אתה כועס? הכי מתקנה גיבור בגיבור, מה אכפת לך שיהיה לך עוזר? אתה תעלה את החמה במזרח וישקיע אותה במערב. מה אכפת לך שיהיה לך עוזר? לא, משה, גם אתה טועה. אין בו כלום. אמר לו, אין בו כלום, מה אתה מתקנה בו? אדם מתקנה גיבור בכלום מתקנה. מבין איזה סנגוריה משה רבנו עושה לקדום? מה אתה כועס? מה יש לך? מה הם עבדו? מה פתיחת פרה? מה יש בזה?
משה עבדי מת, מת לי העבד שלי, אומר השם. מת לי העבד שלי. פגמו בכל התורה כולה, אני למד עליו זכות. אומר רבי נחמן מברסלב. כי הוא היה מוצא את הטוב שבהם ואז נדחה רע לגמרי. ועל כן אמר למה יחרה פיך? כי הרע אינו נחשב כלל כנגד מעט הטוב שיש באדם. יש בו מעט טוב, מה אכפת לי מכל הרע שלו? אני צריך להסתכל על הטוב. הקדוש ברוך הוא אומר לאברהם אבינו, תשמע, יש מפלצות בסדום, חותכים לאנשים את הרגליים. בא אדם מחליט להתארח בסדום, אם הוא ארוך מהמיטה, הולכים ג'קסון, חותכים לו את הרגליים. הצעקתה באה אליי, איזה צעקות אני שומע, אומר השם. אני צריך להרוג אותם. אומר לו השם, איזה שופט אתה, מה זה אתה? חלילה לך, אתה שופט כל הארץ אתה, מה? יש 10 טובים. לא בסדר, אני אציל את 10, הביא בוינג, נוציא אותם בסדום. נהרוג את המיליון הרעים. אומר לו, לא, השם, מה לימד אותו? יש טוב, מסתכלים על הטוב, לא מסתכלים על הרע. מה למדת אותנו השם כל הזמן? טוב עין לא יברך, מסתכלים על הטוב, לא מסתכלים על הרע. יש 10 טובים, מסתכל רק עליהם, אבל יש מיליון רעים. עזוב את המיליון רעים, מה אתה? אהבת צדק ותשנא רשע, על כן משכחה אלוהים שם ששון מחבריך. אהבת להצדיק את בריאותיי, לכן משכחה אלוקים שם ששון, ראית יותר מכולם אתה. אומר לו הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו, אתה יותר מכולם. אם בא אדם לא יחזיר לך הלוואה, בא אדם חזר לך הצ'ק שלו, לא רוצה, לא עונה לך לטלפון, קו זכות, מסכן, בנו שעולם, אין לו כסף, מה יעשה? כל העם ישראל חובר, מוכרי רבב, הגמרא אומרת, מלא תפילתו של דוד, כל ישראל היום מוכרי רבב. עניות גזרת עלינו, השם, מה אתה רוצה? יהיה עניותה ליהודאי. מה אתה רוצה? בנו עני מסכן, אין לו מה להביא לי, השם. ואמר לו השם, אני אעביר כל טובי על פניך, שלימדו וגילה לו כל הטוב של השם יתברך, כדי שידע שהשם יתברך טוב לכל תמיד, ויכולים לעורר את הטוב בגרוע שבגרועים, בקו זכות, ולהחזירו בתשובה על ידי זה. אומר רבנו הקדוש, אתה מלמד זכות על אדם שעושה עבירה, אתה פותח לו את הלב לתשובה, בלי שאתה יודע בכלל. אתה פותח לו את הלב לתשובה. בא בן אדם, ראית אותו מתנהג בית כנסת לא יפה, צועק. לאן אותו לקף זכות, מסכם, בטח אשתו מעשתה לו הבוקר, אכל לו את הלב עם כפית אכלה לו. הוא בא מתוסכל בכנסת, הוא בא. הוא בא מתוסכל, מה? מסכן, מה שאכל לו את הלב, אשתו, מה שאוכלת לו את הלב, מה שעושה לו. דנת אותו לקף זכות, תראו, הולך לבית, מתחרט על מה שעשה בית הכנסת. בלי שתגיד לו מילה אחת, רק דנת אותו לקף זכות. פתחת לו את הלב לתשובה, אומר רבי נחמן, נבוא לשמיים, זה בעל תשובה שלך, זה בעל תשובה שלך, זה בעל תשובה שלך. אני לא דיברתי איתו אף פעם. דנת אותו לקף זכות. כי השם יתברך מטה כלפי חסד, ודנה את הכל לקף זכות, ומוצא נקודה טובה אפילו בפושע ישראל. על ידי זה מכריע אותם לקף זכות, וזה נוצר חסד לאלפים. שבחינת החסד, מה שהשם יתברך, מתק לפי חסד ודן לקו זכות. זה החסד ממתיק אלפים, אף על פי שכנגדו אלפים ורבבות פגמים שפגם אותו אדם, אלפים ורבבות פגמים שפגם אותו אדם, אף על פי כן מעט הטוב שמוצא דוחה את הכל. יש מעט טוב בבן אדם הזה את כל אלפי פגמים, אשר לא מסתכל עליהם כבר. יש בו מעט טוב, השם לא רואה את אלפי פגמים האחרים. אם יש עליו מליץ אחד מיני אלף, להגיד לאדם ישרו, הוא יאמר פדהו. אלף עוונות יש לו. מצווה אחת מתוך אלף עוונות, אני כבר לא מסתכל על העוונות שלו. גם רשעים. אין רשעים. אין רשעים בישראל. אחר צועק רבי נחמן מברסלב, אין רשעים בישראל. אין. ואומר, למה לא בא המשיח? או, איך אני אוהב את השאלה הזאת.
אומר רבי משה קורדוברו, ירגיל עצמו להכניס אהבת בני אדם בליבו ואפילו הרשעים, כאילו היו אחד ויותר מזה. עד שיקבע בליבו אהבת בני אדם כולם ואפילו הרשעים יאהב אותם בליבו. רבי משה קורדוברו, רבו של הארי הקדוש, אמר עליו הארי, עומד בלי עוון. מת בלי עוון הארי, רמס לרבי משה קורדוברו. הוא אומר, אין רשעים, כולם תאהב אותם בלב שלך. הרשע הכי גדול זה אני. הרשע הכי גדול זה אני. אומר רבנו הבעל שם טוב, הוא מהות ענוותנותו של משה רבנו, שכל מה שראה קלקול בישראל היה תולה בעצמו. מה זה הענווה של משה? אומר הבעל שם טוב, שהשם אמר לו, אני אוהב אותך. הוא היה רואה אישה הולכת בלי כיסוי ראש עם גופיות ברחוב, אומר, אני השם. אני השם, אני פוגם בקדושה, מוריד תרומה לעולם, היא לא יכולה להתחזק זאת. אני גורם ללכת עם גופיות ברחוב. אז אני צעק עליה? בשטו, בקטר שטו, בפרשה שלנו, כותב אותו. הוא מהות ענוותנותו של משה, שכל קלקול שראה בישראל היה תולה בעצמו, וחשב בליבו, אני הגורם. זה משה רבנו. ישמח משה, ישמח משה, ישמח במתנת חלקו, במתנת חלקו, ומנתת לו, ומנתת לו, כתר בראשו נתת לו, נתת לו, נתת לו, אומה נתת לו, אומה נתת לו, כתר בראשו נתת, נתת לו, נתת לו. כל קלקול שהיה רואה בישראל, אומר הבעל שם טוב הקדוש משה רבנו, אומר, אני השם. אשתו קוראה עיתונים במקום לקרוא תהילים, אומר, אני השם. אם לא הייתי מדבר דיבורי בטלה באמצע השבוע, הייתה קוראה תהילים. אני השם שהיא קוראה עיתונים ולא תהילים. אני השם. מה אני צעק עליהם? מה אני אעיר להם? אני השם. אני גרמתי את זה. בשלי השערה הזאת, צרוני ואטילנו אל הים. אני השם. יונה בן עמיתי בספינה, מלא רוצחים, מלא אנסים. מלא פדופילים, גויים, הגמרא שולחן ערוך אומר, גויים שחשדו שפיכות דמים. אסור להסתפר אצל גוי, שולחן ערוך כותב. שלא ישחט אותו. כך כתוב בשולחן ערוך. אלא אם כן יש עוד אנשים שם, אם אין אנשים אסור. כל גוי חשדו שפיכות דמים. הגמרא אומרת, חביבה בהמתם של ישראל על הגויים יותר מנשותיהם. הוא אוהב את הבהמות יותר מה אשתו אוהב. כך כתוב בגמרא שלנו כתוב. יונה בן עמיתי נמצא עם ספינה מלא הגויים, אנסים, רוצחים, פדופילים. הוא אומר לו, אני אתמול רצחתי, הוא אומר לו, אתמול אני גנבתי, הוא אתמול אני נעפתי. אמר לו, לא, יש שערה בים, זה אני השם. אני, יצרקו אותי לים, הכל יהיה טוב. אמר לו, לא, אדוני, אתה צדיק, כבוד הרב, אני השם, אני רצחתי אתמול, לא. עונש לא בגללך, בגללי, זרוק אותי לים, הכל יהיה טוב. קומו סעוני ואטילונו אל הים, ישקוט הים עליכם. זה יהודי. מה זה יהודי? יש קלקול בישראל, הוא לא שורף פחים, הוא זורק אבנים על החילונים. אני השם. מחללים שבת, אני השם. מי השם? רק אני השם. אם אני לא הייתי כועס בשבת, לא היו מחללים שבת. אם אני לא הייתי מתעצב בשבת, איך אומר הזוהר, לא תבערו אש, כעס דנורא דכעס. אני כועס בשבת, אני זה, זה נוסע באוטו בשבת. אני גורם לו לנסוע באוטו בשבת. מי גורם? ישראל ערבים זה לזה. אז אומר הבעל שם טוב,
וזה שאמר משה מחני נא כי אני הוא החייב בדבר ולא הם. תהרוג אותי הם עשו עגל, אני השם, אני הראש, הראש חולה, כל הגוף חולה. מה? העולם אומרים הדג מסריח מראשו, אני השם. מה אני השם? איך דוד המלך אומר, פגע אבי ובית אבי, והצאן האלה מה עשו? אני תפגע אבי השם. זה משה כשבוך צועק, איפה משה רבנו, איפה, מי הכל עם המרעים, מי יגן על הרעים היום, מי יגן על הרעים? מי יעורך דין של הפועלי אבן, מי יעורך דין שלהם? מי יתייצב לי עם פועלי אבן? על זה בחר הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא אומר, אני לא רוצה לראות עוונות של יהודי, לא הביא את האבן ביעקב. אבל למה אני רואה את עוונות? כי אתה רואה את עוונות שלו, אתה חייב לפעול כמוך. אם אתה לא היית רואה עוונות של אחרים, גם אני לא הייתי רואה את עוונות שלך. אבל מידע שאדם מודד, מודדים לו. אתה רואה את עוונות שלו, אני חייב לראות עוונות שלך. אתה מכריח אותי להיות מי שלא אני, אומר הקדוש ברוך הוא. כי אני לא רוצה לראות את העוונות שלך. הקדוש ברוך הוא רוצה לראות רק את הטוב. תאור עיניים, הקדוש ברוך הוא. תאור עיניים, יום, יום, יושב שמיים, מיל כמוך דר לילם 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 ועונה מיל כמוך אדיר ונאור תוקב החלד מאל כמוך שכחנו פה מראש שנה תאור עיניים שיבח לא רוצה לראות רע אם רבי אלימלך לא היה רואה רע בן אדם יותר צדיק מהקדוש ברוך הוא רבי אלימלך יותר צדיק מהקדוש ברוך הוא מימי לא ראיתי רע בבן אדם אומר רבי אלימלך הוא יותר צדיק מהקדוש ברוך הוא? לא. צדיק אדוני בכל דרך. הקדוש ברוך הוא לא רוצה לראות את העוונות שלי ולא שלך ולא של ההוא. אבל מי מכריח את השם לראות? איך שאתה מתנהג, אני חייב להתנהג כמוך, השם צלחה על מניך. אתה רואה העוונות של אשתך, אתה רואה פשלות של הבן שלך, אתה רואה את הפשלות של החתן שלך, אני חייב לראות את הפשלות שלך. אתה מכריח אותי, אומר השם, להיות מי שלא אני. אתה מבין למה משיח לא בא? כי אנחנו לא הולכים בדרגי השם. אנחנו מכריחים את השם להיות מישהו אחר. הזוהר הקדוש אומר, מתי משה רבנו קיבל את קרני האור האלה? כשהוא הוריד תורה לא קיבל קרני אור. הוא הוריד תורה מהר סיני רב עם כל המלאכים, לא קיבל קרניים. אומר הזוהר הקדוש, וכעד, מתי הסתלק משה בסילוק האדם? מתי זכה לדבר הזה? דוליב סנגוריה. כתחבו ישראל והוא לפעליהו זכותה. שהם היו חייבים כליה והוא דיבר עליהם דברים טובים. אז הוא קיבל את הקרני עוד האלה. הם היו חייבים לפי כל פרמטר משפטי. היו חייבים כליה. ובא משה רבנו אומר, מה אתה רוצה מהם? אתם לא אשמים בכלל. מה אתה רוצה מהם? מה אתה כועס בכלל? מה אתה כועס? מה יש לך? מה אתה? בת סבי עשה לך עבודה, ברך באמצע עבודה, אמר לה, זה נוחל? זה לא מסכן. בטח הוא, איך הוא, יש לו משבר בחיים, בטח אח שלו בצוהר, הוא לא ישן בלילה, מסכן, מה, ברך, לא סתם ברך באמצע עבודה. עכשיו יהיה לך אור על הפנים, יהיה לך אור, אף אחד לא תראה, אף אחד לא תראה את זה. משה לא ידע כי קרן אור פנה. עוד יהיה לך אור על הפנים, איפה שאתה תלך, יפתחו לך כל השערים אתה.
כל השערים פתחו חלם, לימד את הזכות על מי שחייב, לא על מי שבערך ככה, אמצע, אמצע, 50-50, חייב גמור. אומר הבן ישחי, למדך של לימוד זכות יותר גדול מלימוד התורה, כי כשמשה רבנו הוריד תורה לא קיבל קרניות. כשהוא לימד זכות הוא קיבל קרניות. ואשתך צעקה עליך ליד החתנים, ליד הקלות. זה קו זכות, מסכנה, היא ממרומרת כל השבוע. איך הוא יצא לה, התפרצה. לא, אני גמרתי איתה, זהו, חלס, זהו. עד פה, קו אדום, קו ירוק. קו ירוק מחדש חודשים. בר יוחאי, נמשך תש. שמס אסון מחבריך, בר יוחאי. כן משחת קודם נמשך. ממידת הקודן עשתה, לנזיר הקודש חבוש על ראשך פעריך בר יוחאי, בקודש הקודשים קו ירוק מחדלחות. שבע שבתות זאת חמישים קשר, כשרי שנשאריך בר יוחאי, אשרי יולדתך, אשרי העם. ואשרי העובדים על סודך, לבושי חושי תומך ואורך. אין קו אדום, אין כלום. קו זכות, קו זכות. אפילו עבר על התורה 800 פעמים. אם הכתוב בתורה זה עבירות, השם ישמו. כל התורה עבר 800 פעמים, אומר רבי נתן, לימד אותי רבי נתן, אנחנו נלמד עליו זכות. זה היהדות שלנו. Take it or leave it. אין מה לעשות. זה מה שיש ביהדות שלנו. שאין הקדוש ברוך הוא חפץ לחייב אף בריאה. אליהו הנביא בא אומר לקדוש ברוך הוא, מה לך פה אליהו? מזבחותיך הרסו לו, השאירו בכנסת אחת, שרפו אותם את כולם. באו שוטרים מול אותו, בקבוקי תבערה, שרפו את כל הבתי כנסיות. נו? ואת כל נביאיך הרגו בחרב. תפסו את כל הרבנים, שחטו אותם. נו? מה אתה עושה פה אתה? איך אתה פה לא הרגו אותך? ויוותר אנוכי לבדי. בריתך הפרו, לא עושה ברית מילה. אמרנו, יאללה, את אלישע בן שפט, תמשך תחתיך, לך, לא רוצה אותך פה. לך, אתה מפותר, אמר לו הקדוש ברוך. לא רוצה אותך יותר בעם ישראל אתה. למה אתה לא הולך לקטרג על דמשק, הוא אומר לו. יש לו 365 בתי עבודה זרה, למה עליהם אתה לא מקטרג? למה על הבתים שלי אתה מקטרג? אבל הם לא עושים ברית מילה! אמת, הוא לא שיקר אליהו. אבל למה אתה מדבר את זה, הוא אומר. לא רוצה אותך יותר בעם ישראל אתה, לך. עם התורה שלך, עם הכל, תעלי לשמיים, יאללה. יש יותר מזה? תגידו לי אתם. יש מישהו בדור הזה שעשה את העבירות שעשו בזמן אליהו? לך, לא רוצה אותך, אתה מפותר. לא רוצה אותך בעם ישראל, אני רוצה שתדבר טוב על עם ישראל. אני אכעס עליהם, אתה אל תכעס עליהם, אומר הקדוש ברוך הוא לאליהו. אני אכעס על הבנים שלי, אתה אל תדבר עליהם רק טוב. אליהו הנביא, אליהו התשבי, אליהו הגלעדי יבוא ויבז. אליהו הנביא, אליהו התשבי, יבוא ויבשרני, שלח אלי תשבי, יבוא ויבשרני. שרני, שמור אלי, שמור ישמחני, אליהו הנביא, אליהו. אליהו הגלעדי יבוא ויבשרני, אליהו הנביא, אליהו. אליהו התשבי יבוא ויבשרני. ואמר לו, נותן לך עונש, כל ברית מילה אתה תלך מהיום. אבל מה אני אמרתי? אמרתי את האמת, מילה לא שיקרתי. אבל בסדר, אני לא רוצה שתגלי את האמת הזאת. מה אתה חושב שאני לא יודע מי, למה אני שואל אותך מה לא הולך פה אליהו? מה אני צריך לשאול אותך אני? אני לא יודע מה אתה עושה פה. עצת השם היא תקום, אני יודע מה יש לך בתוך הראש גם כן. אני צריך לשאול אותך שאלות? למה אני שואל אותך? שתבוא תגיד לי, השם, אתה השם, תראה מה עשית לעם שלך.
תראה מה זה, מה עשית להם, הבאת פה רשעים, הבאת זה מסיתים, תראה מה הם מסכנים, מה נהיו עם ישראל, תראה. תבוא תגיד לי ככה, תאשים אותי, מוטב שיכנס החץ בי ולא בבניי. מה אתה עושה, הולך מאשים את הבנים שלי? לא רוצה אותך יותר בעם ישראל. אתה גמרת, אתה מפוטר. זהו, הדחה. הדיחו את הנשיא. לא רוצה אותך יותר. אמר לו, אתה עולה לשמיים. ואת אלישע בן שפט תמשך תחתיך. לך, יאללה, מהר תיקח תלמיד שלך. לא רוצה אותך. אומר רבי נחמן מברסלב, כי יש צדיקים שהם גדולים במעלה באמת, כמו אליהו הנביא, אך מעוצם קדושתם אינם יכולים לסבול עוונות העולם. רשב"י יצא מהמערה, ראה אנשים עובדים שרף, אתה אומר, אוח, תחזור למערה שלך, מי רוצה אותך פה בכלל? תחזור למערה שלך, לא רוצה אותך בעולם הזה. אמר משפט רשעים בגיהנום, רשב"י אמר, הוא הגיע לעונש 12 חודש בגיהנום. אחרי שיצא, ראה אנשים רצים מהדסים, איזה צדיקים, איזה צדיקים. או, זה מה שרציתי לך. או, זה עסק צדיקים, צדיקים, הוא רצים מהדסים, לא משנה שכולם הוא בבלבולים שלו. יש לו הדסים ביד, יאללה, תסתכל על הרע, תסתכל על הטוב. אומר רבי נחמן, יש צדיקים גדולים במעלה באמת, שהם לא יכולים לסבול עוונות העולם. ועל ידי תוקף קדושתם מורידים ומרחיקים אנשים, מחמת שכועסים על עוונותיהם, שאינם יכולים לסבול מעשיהם המגונים. אתה נואף? אתה משת איש? תקרב אליי! לך מפה! אתה בועל נידה! אבל השם יתברך אינו חפץ בזה. השם לא רוצה את זה. אומר רבי נחמן הקדוש, בך רבנו נגיד לך, חרבנו נסבך בך, חרבנו נגילה בך, חרבנו נגילה בך, חרבנו נסמך בך, חרבנו נגילה ונסמך בך, חרבנו נגילה נגילה ונסמך בך, חרבנו נשמח באות ואתר לבושה ותשחק לי עונות ואתר לבושה la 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 הופץ יונה קדוש ומנה מי ייתן לי עבר כאן הופץ יונה קדוש ומנה לה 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 אומן לה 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 la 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 Oh man la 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 Oh רבנו הקדוש אומר אני נער המתאר את כל הכתמים אני כל כתם שיש לך יוציא לך אותו רק תלך בדרך שלי רק תלך בעצות שלי לא יהיה כתם שאני אשאיר לך על החולצה אני הוליך אתכם בדרך שצדיקים גדולים לא הלכו בה הפחות שבאנשי ילך בדרך שצדיקים גדולים לא הלכו בה הכי קטן אצלי, זה שקצת קורא לי קוטע מורן, קצת לקוטע עצות, אני אקח אותו שצדיקים גדולים לא היו שם, המקום כזה שצדיקים גדולים. רק מי שילך בתורה אמיתית. אני לא ידעתי את זה עד גיל 40, העלימו ממני זה. לימדו אותי דברים אחרים, צריך לכם ברשעים, לא סיפרו לי שיש בעל שם טוב, שאומר שכל קלקול בשביל ישראל צריך לתלות בעצמך, לא סיפרו לי.
לא סיפרו לי שבעשייתו אומר, אסור להילחם ברשעים בדורנו, אפילו שכתוב מסניך השם מסנה, מתקוממך את כותה, תחליט צינה סנתים. אומר הבעשייתו, על מי זה נאמר? מי שאין לו שום עוון. כי אם יש לך עוון אתה ואתה שונא מי שיש לו עוונות, תסנה את עצמך קודם. למה אם יש לך פצע אתה שם פלסטר? למה אתה אוהב את עצמך? יש לך עוונות. את עצמך אתה שונא עם העוונות? לא, אז למה אתה שונא אותו עם העוונות שלו? אם אתה שונא אנשים עם עוונות, תסנה קודם את עצמך. את עצמך אתה לא שונא. אז איך אתה יכול לסנוא בן אדם שיש לו עוונות, אומר משהו אותו? כל מה שנאמר מסנך, השם ישנה, זה מי שאין לו שום עוון, הוא אומר. זה לא שייך לנו בכלל. אותו מילים כותב רבי שמעון בן יוסף, בלע ושמח, המשך חוכמה. אותו מילים. אומר בפרשת משפטים כתוב, כי תראה חמור שונאך, הגמרא אומר מי שמצווה לשנותו. בפרשת כי תצא כתוב, כי תראה חמור אחיך רובץ תחת נשאו. למה שינו משנאך לאחיך? אומר אחרי משך חוכמה, רבי שמעון בן יוסף. בפרשת משפטים לפני חטא העגל. לפני שחטאנו בעגל, היינו אנשים נקיים מעוונות. אז אנחנו יכולים לשנוא את בעלי העבירה. אחרי חטא העגל שאנחנו מלאים זוהמה של היצר, אין לנו רשות לשנוא בעלי עבירה. גם מי שמצווה לשנוא אותו הוא אחיך. לא שונאים אותו. כך אומר המשך חוכמה, רבי שמחה מדמיס, גדול הליטאים, גדול החסידים, אומרים אותו דבר. זה מה שאומר רבי משה קרדובר, הוא יחי, ירגיל עצמו להכניס. יואב אותם בעלי שלך. זה ירד לו עמוד אש על המיטה שלו שהוא מת, רבי משה קרדובר. היה בדור הזה הארי, רבי חיים מיטה, לא ירד להם עמוד אש. עליו ירד. אחד בדור ירד עליו עמוד אש. מת ביתו של נחש. שום עוון לא היה לו, אומר הארי הקדוש. הוא אומר, אתה צריך להכניס בלב שלך אהבה לכולם, לכולם. לכולם. אז אומר רבנו הקדוש, יש צדיקים גדולים במעלה באמת, אבל לא יכולים לסבול בעלי עבירות. אומר, וזה אין רצון השם. אבל השם יתברך אינו חפץ בזה, כי רוצה שהצדיקים ירחמו על ישראל תמיד, ויקרבו אותם אפילו הם כמו שהם. ואפילו אם השם יתברך בכעס גדול על ישראל, הוא רוצה שהצדיקים יקרבו. ואני אכעס עליהם, אתה אל תכעס עליהם. כמו שמשה רבנו כתוב, נתן לו את האוהל מחוץ למחנה. אמר לו השם, הרב בכעס, גם התלמיד בכעס, תחזור מהר למחנה, למה אם לא נפטר אותך, שם את יהושע עכשיו. כתוב במדרש. אם אתה לא חוזר אליהם עכשיו, יד מדבר עליהם, מדבר על ליבם, אני מוציא אותך מהתפקיד, שם את יהושע. אני אהיה בכעס עליהם, אומר השם, אתה לא תהיה בכעס, אתה רק תדבר עליהם טוב. מה תדבר עליהם טוב? אומר רבנו הקדוש בברסלב. והוא רוצה שהצדיקים יתפללו ויקרבו, כמו שכתוב, משה ייקח את האוהל, אתה לא מחוץ למחנה, מחמד שחטאו, אמר השם יתברך, אני בכעס, אם כן מי יקרבם? וכן מצינו בנביאים וצדיקים, שהשם יתברך קבע לפניהם וסיפר להם צערו, שיש לו מעוונות ישראל, והם חזקו דבריו ולא המליצו טוב על ישראל. והקפיד עליהם מאוד השם, הושע בן בארי. מה זה הדור של הושע? שמו פסל בתוך ההיכל. לא בבורחוב שמו פסל, בתוך קודש הקודשים שמו פסל. אמר, דמוקרטיה, מי שירצה להשתחווה לפסל, מי שירצה להשתחווה לארון הקודש. אז אמר לו, הקדוש ברוך הוא להושע, תראה מה הם עושים לי. אמר לו, רק לפעמים ברמה אחרת, יאללה, זרוק אותם, מה אתה צריך אותם? יש הולנדים נחמדים, יש אוסטרלים. איך תחליף אותם? אתה אחד בשמך. ומי כעמך ישראל, ומי כעמך כעם, גוי אחד בארץ, תפארת גדולה, ישוע יום נוחה וקדושה, לעמך נתת יום נוחה. לעמך נתת אברהם יגל יצחק נני יעקב ובניו ינוחו בו יעקב ובניו ינוחו בו מנוחת אהבה ונדבה מנוחת אמת ואמונה
מנוחת שלום ושלווה ואשקט מנוחת שלום ושלווה ואשקט ומתח תאי אחד, שמחה אחד, הוא מיקי עמך ישראל, אומר בלבי יצחק ברדיצ'ו תפילין דמרי על ממקטיב בו, הוא מיקי עמך ישראל אומר עם חז השלום, אתה משפיל יהודי, אתה זורק את התפילין של הקדוש ברוך הוא על הרצפה אתה לוקח התפילין של הקדוש ברוך הוא זורק אותם על הרצפה, פוסל את התפילין של השם, אתה פוסל אין, אף אחד פוסל בעם ישראל, 800 פעם יעבור על התורה נועב אותו בלב, מדבר עליו רק זכות לפני, נתפלל עליו לשם כל המטורי מודעות, זה, צריך להרים אותו, זה, אסור להתקרב אליו, זה, אסור להתפלל איתו, זה, רב רמי. עזבו את השם, נייצו את קדוש ישראל. זה דרך השם. תראו מה כתוב בספרים הקדושים שלנו. מה משה רבנו היה? הלכותים. רוקדים לפרה. אמרו להם, עזוב אותם, השם, אם לא תהרוג אותי, אל תהרוג אותי. למה צריך השתנות? כל החורבנות שיש ליהודי זה שנאה, תדעו לכם. לא עבודה זרה, לא חילול שבת, לא גילוי עריות, לא שפיכות. אתה רואה יהודי נחרב, נתגרש, נופל במחלה סופנית, זה רק בגלל שנאה. למדך שיש כולה שנאת חינם כנגד כל התורה כולה. אתה רואה אדם נחרב בחיים, יש לו שנאה בלב לאנשים. אל תספר לי סיפורים שבת, אל תספר לי מזוזות, שטויות והבלים. אולי נחרב מזה. יש לו שנאה בלב לאנשים. הוא שונא את זה, הוא שונא את זה, הוא שונא את גיסו, הוא שונא את השותף שלו, הוא שונא את הגבאי, הוא שונא את החילוני, הוא שונא את ההוא, הוא שונא. זה כל החורבנות שיש בעם ישראל, דו לכם. אנשים לא נחרבים אלא משנאה. אם בית אלוהינו נחרב משנאה, כל בית יחרב משנאה. שנאה, שנאה. שום דבר אחר לא יחריב אותך בחיים. רק שנאה. דת שלנו זה אהבה. אהבתי, אהבתי, אהבתי למצוותיך אהבתי. אהבתי, אהבתי, אהבתי יתרון מצוותיך אהבתי כבודך, כבודך, בן איש חי, כבודך, כבודך, בן איש חי, קדוש הוא קדוש עולה לחיים. מה, אתם לא מכירים אהבתי? מה זה? אהבתי זה לא הושענא, זה ציון יחזקאל. אהבתי. אליהו הנביא אומר, שרפו את כל הבתי כנסיות. שמו מולוטוב בכל הבתי כנסיות. הפרו ברית מילה, לא עושים ברית מילה. יוסי שריד הזמין את הרב אלבס, יעשה לו ברית מילה לנכד שלו. אתה יודע, הרב אלבס סיפר את זה. לחיפה הזמין אותו, שלח לו צ'ק אימונית. הרב אלבס סיפר את זה, יוסי שריד הנכד שלו, הזמין את הרב אלבס לחיפה. אמר לו, רק אתה תעשה ברית מילה לנכד שלו. בזמן אליהו ברית מילה לא עשו. אתה תדבר עליהם רק טוב. אתה ערב רב, אני ערב רב. הרב דסלו אומר, הדור האחרון, כולם נשמות ערב רב. באנו לתקן את הערב רב. כך אומר הרב דסלו, כולנו נשמות ערב רב. אין ערב רב. אתה תחלק מי זה ערב רב, מי לא? הגאון מבין אומר, על כל דיבור של הבל ראוי להתקלע מתחילת העולם ועד סופו. הבל, לא לשון הרע, עוצה את ההבל, מילה ביותרת מהפה, צריך לסחוב אותך על הכביש בכל בוחרים, לא כל בוחרים, מתחילת ישראל עד אוסטרליה. על הבל! ועל דיבור אסור, אי אפשר לשער גודל הצרות והאיסורים שיבוא עליו. אני לא יכול לכתוב לך את זה על דפים, אין מספיק דפים, כמה צרות מגיע לך. ככה כותב הגאון, ביגרת הגרא. אז מי ערב רב? אני הוא! אולי אני ערב רב? אולי אני ערב רב? אתה יכול להגיד מי צדיק מי רשע? לא יכול לדעת. אם אני אעשה כתלוגים איך שבא לי, זה נראה לי, זה לא נראה לי, אוי ואבוי לי. אתה משחק לי בנשמות, אומר השם? אתה משחק לי בילדים שלי? כולם צדיקים, אני הרשע הכי גדול. זה עבודת הבעל שם טוב, רבי אלימלך, רבי נחמן.
כולם צדיקים, אני הרשע הכי גדול. אחרי זה מלובלין היה צועק, שהיה אומר עלינו לשבח, לפנות עליך כל רשעי הארץ, וגם אותי יצחק בן עטל הרשע הכי גדול. בתוך התפילה היה צועק. גם אני יצחק בן עטל, היה אומר, הרשע הכי גדול. המגד מקוזניץ נפטר אמר, אני הקליפה הכי גדולה בעולם. המגד מקוזניץ, אני הקליפה הכי גדולה, נשמה הכי רטלאית בעולם אני. אין נשמה יותר ריקה ממני בעולם. ככה מעיד הבן שלו, בפטירה שלו הוא אמר את זה. אנחנו מרגישים, אנחנו בסדר, זה ערב רב, אני בסדר. חס וחלילה. חס וחלילה. זה מה שחינכו אותי גם בישיבות, מה שאתה אמרת, אותו דבר חינכו אותי. יטעו אותי, 40 שנה יטעו אותי. והשם זיכה אותי ללמוד את התורה של בעל שם טוב, ראיתי הכל שקר, הכל הפוך. מי? לא הוא לימד אותנו מסכן, למה הוא לימד אותנו? איפה היה לו זמן? הוא באמת התנהג כמו בעל שם טוב, הכל. הכל כמו בעל שם טוב התנהג. מה שלימדו אותנו. זו האמת. הנה אני קורא לכם הספרים. למה אני בדפים האלה? לא תגידו אני ממציא. קורא לכם הספרים. אתה יודע מי זה יוון? אולי אתה יוון, אולי אתה אנטיוכוס? מאיפה אתה יודע? מאיפה אתה יודע מי היווני? אבל אתה צריך להתקלע מתחילת העולם ועד סופו. אם אני שודד בנק, אני יכול לצעוק על ילד שקנה מסטיק עגול? אני שודד בנק. ילד גנב מסטיק עגול במכולת, אני יכול לצעוק עליו? אני שודד בנק. אני הולך שודד בנקים עם אקדחים. ויש ילד גנב עכשיו מסטיק עגול מהמכולת, אני יכול לצעוק עליו? למה? קשוט עצמך. אחר כך, אתה ואני צריכים להתקלע מתחילת העולם ועד סופו. אז אני יכול לצעוק על מישהו, אני צריך לגרור אותי על הרצפה מפה עד אוסטרליה. אז אני יכול להעיר למישהו? תגידו אתם. קצת, מה זה קצת? אבל אולי אתה הרשע, אולי אתה הרשע. מי אמר לך שאתה לא רשע? מה זה יכול להיות? בטוח שאני ואתה רשעים. אם הגאון מבינה אומר שאני מוציא מילת איסור מהפה, אי אפשר לשער את גודל הצרות והאיסורים שיעברו עליי. מה זה יש ברשעות? אתה גם נגד התורה. אתה לא נגד התורה? עכשיו ידם יבוא איזני משתו של מישהו. התורה אומרת לא תסלח לו בלב, לא תסנא אותו. אתה תסנא אותו או לא? אז אתה גם נגד התורה, מה אתה רוצה? מי זה פסק את זה? הרב עובדיה לא פסק את זה. הרב עובדיה כעס עליו כשהיה צריך לכעוס עליו ואחרי זה הוא אהב אותו. לא, אין דבר כזה, צדיקים לא כך. צדיקים לא כך, אין דבר כזה. אני קורא לכם מה אומר רבי משה קורדוברו, אני לא אומר לכם מה אומרים אנשי בוחרים. אני אומר לכם מה כותב רבי משה קורדוברו. משה קורדוברו כותב לך את זה. אומר הגאון מווינה, והנה מלאכי אלוהים עולים ויורדים בו. מה זה מלאכי אלוהים ויורדים בו? כל מי שאומר זכותם של ישראל עולה. כל מי שאומר חבותם של ישראל יורד. הגאון מווינה באדרת אליהו כותב. אתה אומר זכויות? בוא תעלה, בוא. אתה מדבר רעל? לך למטה אתה. אומר גאון מווינה. ושוחר טוב ובקש רצון. אם ראית אדם שמדבר טוב על חברו, מלאכי אשר מדברים עליו טוב לפני הקדוש ברוך הוא, ודורש רעת אבוהינו. אם ראית אדם שמדבר על חברו, מלאכי אשר מדברים עליו רעות לפני הקדוש ברוך הוא. איך אתה מתנהג? התנהגו איתך. זה מה שאומר רבי נתן. אתה יותר גדול מרבי נתן ורבי נחמן. רבי נתן אומר, עבר אדם על התורה 800 פעמים, אני אלמד עליו זכות. אתה יותר צדיק מרבי נתן, הוא בגיל 14 ידע את כל השס. כל התורה כולה. בגיל 20 הוא כתב חיבור על כל השולחן ערוך. אתה יותר גדול מרבי נתן? מה הוא כותב רבי נתן? 800 פעמים עבר אדם על כל התורה, על כל התורה, שכב עם בהמות, שכב עם זכור, אני לא מדף זכות. מדף זכות. הוא גם כותב. הוא גם כותב. אתם מבינים רבותיי?
זהו. צריך לשנות דיסקט. זהו זה. לשנות דיסקט. מה הדיסקט? אני הרשע הכי גדול. אם אני הרשע הכי גדול, מה אני יכול לסנוע? אני שודד בנקים, אני אלך... אני אלך יעיר עם מי שגנב מסטיק עגול? נכון, אתה לא קביל, אתה לא קביל להגיד שאתה רשע, אבל אתה יכול להגיד שאתה רשע. אתה לא קביל, אם אתה הולך לבית משפט, תגיד, אני רשע, לא ישמעו לך. זה מה שאמר משה לקדוש ברוך הוא, אני הרשע, תהרוג אותי. אמר, לא מקבל את זה, אבל אתה צריך להגיד את זה. לא יקבלו את זה. אין אדם משים עצמו רשע, זה סודי. זה לא קביל בבית משפט, אבל השם רוצה שתגיד את זה. כן, כן, נכון, נכון. אמר רבי עקיבא, אמר רבי עקיבא, ואהבת לרעך כמוך. אמר רבי עקיבא, אמר רבי עקיבא, ואהבת. לא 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 לא. סיים לכם רק בדברי הבעל שם טוב האחרונים. אמר לנו הבעל שם טוב, כובד האדמו"ר מקומרנה, שבחינת משיח יהיה, בעל שם טוב אמר, מי יהיה המשיח? מי שביכולתו ללמד זכות על כל בר ישראל. מי יהיה המשיח, נשמת משיח, יכול ללמד דברים טובים על כל מי שיצא מאברהם אבינו, על המשל. כל בר ישראל. זה יהיה נשמת המשיח, אומר המענית. לכן, רבותיי, להתחזק. קל וחומר, אם מישהו פגע בנו, או מישהו צער אותנו, אסור לדבר עליו שום מילת חובה, שום מילת קפדה. אפשר להגיד, מסכן, הוא לא התכוון, הוא מבולבל, יש לו טירוף הדעת מסכן, הוא אדם טוב, הוא לא כזה, הוא לא התכוון להרע לי. וזה אומר כותב האדמו"ר מקומרנה. כותב האדמו"ר מקומרנה, כן? אומר, ועושים רצון בוראם, יפתחו שורשי המידות העליונות, ידמו צורה ליוצרה, שיסבול ויפרנס וישפיע על הרעים בעבור הטוב הכבוש ביניהם, וירגיל עצמו להטיב למי שעשה לו טובה, אף שהרע לו הרבה, וירגיל עצמו להטיב לרשעים, אם יש להם איזה דבר טוב. יש לו איזה משהו טוב, אוהב את הילדים שלו, תטיב להם. יש בו נקודה טובה, דוחה 1,000 עבירות, 1,000 פגמים. אומר אדמו"ר מקומרנה, וידונם לקו זכות, ויטיב עמהם בכל כוחו, במחשבה, בדיבור ומעשה, ובזה יפתח את מקור הרחמים, המרחם על כל מחסה. אתה פותח עליך רחמים שאתה מתנהג כך. יפתח מקור הרחמים. כל קלקול שהיה רואה בישראל משה רבנו, היה תולה בסיבתו, אני השם. רואה אישה הולכת בפריצות, אני השם, אני השם. רואה אדם גונב, אני השם, אני השם. ואדם מחלל שבת, אני השם. רק אני השם. זה על ביתנותו של משה, אומר הרב השם טוב הקדוש. השם יעזרנו. בראש השם, נזכה להשתנות. נחזור לשם. מה שיחריב אותנו זה שנאה, מה שיחיה אותנו זה אהבה. ברוך אדוני לעולם. רבי חנניה בן עקשיא אומר, צדיק שבחרו זה לזלמן תורה מצוות, שנאמר, מפץ מעצקו יגדיל תורה ויאדיר. אמן.